זה מיינקראפט, אבל לכל כלי שיהיה לי, יהיה לו אפקט או סופר גרוע או סופר אופי. תישארו עד סוף הסרטון, זה עומד להיות סופר מסקרן, אז ממש אשמח אם תשימו לייק וסאב, ויאללה, בוא נתחיל. אוקיי, אז זה עוד יום חדש במיינקראפט. מה קרה לכלים שלי? עכשיו כל הלוט שלי נהיה סופר יפה. פה הרסתי את התהליך שלנו מאשר לחצוב ישר עצים, וזה הרבה יותר נוח כרגע. מה זה המבנה הזה? אימא'לה. בוא נראה מה יש פה. אין פה כלום. וואו, זה חרב חזקה. וואי, החרב הזאת סופר טובה. בוא נראה. יש איזה מנדינג. אשכרה יש פה עוד תיבה. אני בודקת אם באמת יש עוד תיבות. יכול להיות שיש עוד תיבות? יש פה תיבה. סתם גרוע. אני קיבלתי עכשיו עוד גרזן. זה סימן שאנחנו יכולים לבדוק אותו, ובאמת לדעת אם הוא טוב או לא. בוא נראה אם הוא טוב. הוא חוצב די מהר, אוקיי, זה מרשים. בוא נראה אבל את הגרזן הזה לעומתו. אוקיי, הגרזן הזה הרבה יותר איטי. אני מחליפה אותו. אני רוצה בעצם בסורווייבל הזה להגיע לנדר, ומשם לנצח את הדרקון עם המוד המטורף הזה. אתם רואים, זה חוצב סופר איטי. אז קיבלנו עכשיו עוד פיקקס. לא, זה בטח... זה לא טוב הפיקקס הזה, זה heavy, זה כבד. זה עושה אותי יותר איטית, אז זה פיקקס די גרוע. אין לזה שום שימוש. אוקיי, כנראה נצטרך לחפש פיקקס אחר. אוקיי, בוא נראה. קונטרטד? מה? אבל זה חוצב מהר יחסית, אז איך זה פור? די גרוע, כן, זה סופר גרוע. קודם כל אני אזרוק את הדברים שאני פשוט לא צריכה. כן, אני רק צריכה אבל פיקקס אחר. אני ממש רוצה לחפש איירון. אוקיי, בוא נראה. אולי זה קצת יותר טוב? לא, גם חרה. אוקיי. זה יחסית יותר טוב ממה שהיה לי מקודם. באמת אני יוצרת עוד אחד כדי לקבל את הפיקקס הכי טוב במשחק. לא, אני רוצה את הכי טוב. זה טוב. בוא נראה מה זה עושה. אוקיי, כנראה זה פשוט אותו דבר. אני באמת לא מבינה מה ההבדל פה. אוקיי, אני חושבת שכבר כדאי לנו לבנות את הבייס שלנו ואת הבית. אוקיי, נראה לי את הבייס. אני אעשה בייס קטן בביום פה. נראה לי כאן אני יכולה לעשות את הבייס שלנו. בדיוק באזור הזה. נשים פה מיטה על התחלה ותנור. אני חושבת שזה בדיוק הכל. ורק להכין איזה תיבה כזאת, ולבנות איזה בית קטן וחמוד. אוקיי, כנראה זה נחמד. אני אשים כאן את כל הדברים שלי, ואני רוצה להתחיל לעשות ממש מיינינג, ובאמת לדעת איך אני משיגה את הנשק הכי טוב במוד המטורף הזה. נוכל פשוט להשיג את הנשק הכי אולטימטיבי במיינקראפט, שזה בעצם הדיימונד סורד, או הנדרייט סורד, עם הכישוף הכי טוב שיש במוד הזה. המטרה שלי זה באמת לעשות את הכלי הכי חזק במשחק, במיינקראפט. אוקיי, בוא ננסה לקחת עוד אחד. לא, גרוע מאוד. בוא ננסה את זה אולי. יצאנו לג'נדרי! אוקיי חברים, זה הזמן. אשכרה יצאנו פיקקס לג'נדרי, אני בשוק. יאללה, לפידים, let's go, בוא נראה כמה מהר. זה חוצב די מהר, וואו. אשכרה מצאנו מנהרה. אוקיי חברים, אני רואה שזה די מרשים, זה חוצב ממש מהר, הפיקקס הזה. אבל המנהרה הזאת ענקית קצת. אבל יש פה עוד איירון. יש פה אפילו איירון במנהרה הזאת. יש פה אפילו את הביום הזה של הדשא. אוקיי, זה מדהים, זה מדהים. הולי שיט, כמה גרבל נופל. איפה יש איירון? יש, מצאנו איירון, let's go. אני חושבת שאנחנו ממש קרובים למטרה שלנו, שזה להכין את הכלי הכי חזק במיינקראפט, של הנדרייט סורד, אבל עם הכישוף הכי מטורף במשחק. אוקיי, בינתיים יש לנו 11 איירון, אנחנו מאוד קרובים למטרה שלנו. אני רוצה ממש למצוא דיימונד, ואחרי זה ללכת לנדר. My goodness, oh my god, what? אני מתה איך הוא נפל. אשכרה, הולי שיט. יש פה מלא קריפרים, תקשיבו, לא ראיתי כמות כזאת של קריפרים בחיים שלי. יש פה ליטרלי 4 קריפרים. אוקיי, בואו רק נחצוף את האיירון הזה וננסה לחזור לבייס. בתקווה ששום דבר לא יקרה. איפה הבייס שלנו? אני עדיין מחפשת את הבייס. אוקיי, לכנו בכלל לא רע, אבל הבייס שלי נראה לי נמצא למעלה שם. מאיפה שנפלתי, מאיפה שהסקלטון העלוב הזה הפיל אותי. אוקיי, הנה, מכאן באתי. אבל הקריפרים האלה לא עוזבים אותי. אני עולה למעלה. נראה לי, מפה למטה אני יכולה פעם הבאה להשיג מפה דיימונדס, אבל זה רק בהמשך. אני בטוחה שאני 90% אנסה לעבור לשם. בוא נראה. אוקיי, אני עכשיו מנסה לחזור לבייס שלי. let's go. מכאן הגעתי. אוקיי, חברים, מצאתי מאיפה הגעתי. אוקיי, יאללה, אנחנו יכולים לחזור לבייס, לחמם את האיירון, ולנסות ליצור נשקים סופר חזקים. אני רק צריכה לסיים את הבית שלי, כי אתם רואים, לא סיימתי אותו עדיין. זה מאוד מסוכן. אני פשוט אשלים את זה ככה. זה בייס סופר קטן כזה וחמוד. כרגע אין לי זמן להשלים את זה. אוקיי, ננסה לחמם את זה סופר מהר. אוקיי, אנחנו נלך לישון. אוקיי, בינתיים עם הכלים הסופר חזקים שלנו, אני יוצרת איירון כדי ליצור כלים הרבה יותר חזקים והרבה יותר משופרים, ובאמת נבדוק איזה כלי יצא לנו הכי חזק.
אני מנחשת שהפיקקס יצא הכי חזק, זה רק הניחוש שלי. אז בוא נחכה שכל האיירון יתחמם. אוקיי, אז האיירון עכשיו ממשיך להתחמם, אני בינתיים רוצה לנסות אותו, ולדעת איזה כלים יצאו לי. אז בוא נראה, הפיקקס הראשון שיצא לנו... אשכרה לג'נדרי! אני ניחשתי נכון, זה אשכרה לג'נדרי. יצא לנו לג'נדרי על הפיקקס. אני בשוק. אוקיי, זה פשוט מטורף. אני ליטרלי ניחשתי את זה וזה באמת נכון. בוא נראה את זה. זה קאמון, אוקיי, די גרוע. בוא נעשה את זה על עוד חרב, כי אני לא רוצה להילחם עם חרב גרועה. בוא נעשה אותה. מיתיק, אוקיי. זה דווקא סבבה. בוא נעשה את זה על גרזן נגיד. נראה איך יצא לנו גרזן. לג'נדרי גם. אשכרה. כן, רוב הסיכויים כאילו שיצא לנו יותר נשקים נדירים מאשר גרועים. אני מתה, הסרטון הזה אשכרה הולך טוב. אוקיי, בוא נכין לנו אולי צ'סט פלייט. איך זה יצא? יש לזה בנפיט? לא. אשכרה. זה רק על כלים כנראה המוד הזה. טוב, כנראה שזה איירון צ'סט פלייט נחמדה. עדיף ככה, אני יותר מעדיפה כלים חזקים מאשר ארמור. הייתי רוצה גם כישופים על ארמור, אבל לא נורא. אני חושבת שכדאי לנו להמשיך את המסע שלנו בתוך המנהרה, ולמצוא אפילו דיימונדס. אז כפי שאתם רואים, הגרזן הזה סופר מהיר. הוא אשכרה כאילו ברמה של דיימונדס. Let's go. עוד שנייה הרוס לנו את הבית, החולה נפש הזה. אוקיי, אז יצא לי קצת בית מכוער. בואו תודו שזה לא יצא מכוער. אני רוצה שזה לא יצא מכוער בעיניכם. אני יותר טובה בליצור בתים ממדריכים ביוטיוב. אוקיי, זהו. זה בית יחסית קטן ונחמד. אוקיי, אז אני חושבת שאנחנו נצא למסע לחפש דיימונדס. נראה לי, אוקיי, אז דיימונדס נראה לי נמצאים יותר שמה, ואני יכולה פשוט מקסימום לעלות בחזרה עם אבנים. אוקיי, וואו, איזה יפה פה. וכאן יש את המערה שחיפשתי בשביל הדיימונדס. אז כאן מתחיל כל הבלגן. יש! מצאנו דיימונדס! אוקיי, וואו. על היום הראשון של הסורווייבל מצאנו דיימונדס. יש לנו בינתיים איזה 7 דיימונדס. עוד דיימונדס! אוקיי, זה פשוט המון דיימונדס. אוקיי, מטורף, יש לנו בינתיים 10 דיימונדס. אוקיי, אני חושבת שהמוד הזה הוא יחסית מדהים, כאילו לסורווייבל, הוא ממש עוזר לי להיות עם כלים הרבה יותר חזקים. אוקיי, בואו ננסה לחפש מה יש כאן. עוד דיימונדס, איזה כיף. הנה עוד דיימונד חדש ויפהפה. תודה רבה. אני מחפשת בינתיים עוד דיימונדס. לא, אין פה דיימונדס. אוקיי חברים, בינתיים המסע הזה הצלחנו להשיג לפחות 11 דיימונדס, שאני חושבת שזה מטורף. אני רוצה להכין באמת פיקקס מדיימונד. אני רק צריכה לחפש את היציאה. אני רוצה באמת לחזור לבייס ולבדוק איזה אפקט תהיה לפיקקס דיימונד שלנו. אני ממש לא יודעת איפה היציאה. הנה היא, מצאתי. היא אשכרה פה. אוקיי, בינתיים יש לנו מלא איירון ודיימונדס. אני רוצה לעלות למעלה. יש פה דגים חמודים, אני ארוג אותם. אוקיי, אני חושבת שאני אעלה למעלה, לאור יום. ואני צריכה עוד אבנים. נגמר לי כל האבנים. הנה, מצאתי את היציאה לבייס שלנו, let's go. יש. אז סוף סוף אנחנו השגנו את כל מה שאנחנו צריכים מהמיינינג הזה. אני רוצה לדעת איזה פיקקס יצא לנו. אני חושבת שרוב הסיכויים יצא פיקקס גרוע. בוא נראה. אשכרה, זה לא כזה רע. קיבלנו מיתיק, extended 3. אוקיי, בוא נראה כמה זה. זה חוצב כמו פיקקס דיימונד רגיל. אני נראה לי הכין פיקקס אחר. אני יודעת שנצאת סופר פיירית כרגע, אבל בא לי לדעת. אותו דבר. בוא נראה מה זה. זה הרבה יותר טוב, זה אשכרה מהיר. הפיקקס הזה הרבה יותר טוב מהפיקקס הקודם שיצרתי. אוקיי, אני אשים את הפיקקס הגרוע בתיבה. בוא נראה איך החרב מדיימונד תצא לנו. יצא לנו רייר, אוקיי, שזה לא כזה רע. צריך להגיד תודה על זה. זה לא כמו הפיקקס הקודם שהיה ממש גרוע. לפחות יש לנו דיימונד סורד, צריך להגיד תודה על זה. אוקיי, בוא נראה כמה חזקה החרב. די גרועה, כן. אני חושבת שאני אנסה להכין עוד חרב מדיימונד, שתהיה הרבה יותר טובה. כפי שאתם רואים, הגרזן מאיירון שלי הוא ממש מהר מהרגיל. זה פשוט מטורף. אני בינתיים יוצרת את זה ככה, זה הבייס שלנו לבינתיים. זה אשכרה הבייס הכי גרוע שיצרתי בחיים שלי, אבל בכל זאת זה בייס. זה לא עכשיו, כן. בואו ננסה להכין עוד חרב מדיימונד, אני מקווה שהחרב הזאת תהיה הרבה יותר טובה. בואו נבדוק את זה. 3, 2, 1. היא אשכרה יותר טובה. אני מתה. אוקיי, אשכרה יצאנו חרב הרבה יותר טובה. סטרימליין 3 זה הכי טוב, זה הכישוף הכי טוב שיש במוד הזה. אוקיי, אז אשכרה יצאנו את הכלי בין הכי טובים שעכשיו יש לנו. זה אשכרה מטורף. בואו ננסה להרוג כבשה עם זה לפחות. זה עושה one tap, אני מתה. זה רק אחד, זורק בנגיעה. אוקיי, יצאנו נראה לי את הכלי הכי טוב עכשיו במוד. אז חברים, אני חושבת שהשגנו את המטרה שלנו. אומייגאד, אשכרה השגנו את הכלי הכי טוב במיינקראפט עכשיו. אבל צריך לעשות אותו רק מנדרייט ולחשב אותו, אני חושבת שזה יהיה ממש מטורף. אבל התקרה הזאת די מכוערת. יש פה עץ כזה, נכין את זה מאותו עץ.
אוקיי חברים, אני חושבת שאני אסיים את זה לסרטון הזה, והשגנו את המטרה שלנו שזה להשיג את הכלי הכי חזק. אני חושבת שבסרטון הבא אני רוצה באמת להשיג את הנדרייט סורד, ולעשות אותה בכישוף הכי חזק שיש. אני חושבת שזה יהיה ממש מטורף, אז לייק וסאב ממש יעזרו לי, ובואו נתראה בסרטון הבא.